רבי יהודן בשם רבי ירמיה אמר, בשר ודם יש לו פטרון, אם בא לו צרה הוא לא נכנס אליו פתאום למלך, לא יכול להיכנס פתאום למלך, אלא הולך ועומד לו על פתח הצירו של פטרונו, הוא קורא לעבדו לבן ביתו, והם אומרים לו איש פלוני עומד בחוץ, כן, אף על פי, בא לאיזה עשיר עכשיו, לא השער יכול להיכנס אליו, אלא הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא מה הקדוש ברוך הוא, אם בא לך צרה, לא תצווה לא למיכאל ולא לגבריאל ויענו לך, אלא צווה ואנה ענה לך, אני עונה לך. עד עוד הכתיב, והיה כל אשר יקרא בשם השם, ימלט. רבי פנחס בן שם רבי תנחום בר חנילאי אמר, בשר ודם יש לו פטרון, באו השונאים ותפסו אותו על פתח הצירו של פטרונו. כן? עד בו צבח, עד הנפק עברה החרב על צווארו והרגתו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, הציל יהושפט מחרב ארם, עד עוד הכתיב, ויזעק יהושפט בשם עזרו. חז"ל למדו מכאן ללמד שלא חסר לה חיתוך הצוואר בלבד. נאמר ויסיתם אלוקים ממנו. זה משם למדו חז"ל, אפילו חרב חדה מונחת על צוואר שאדם מלמד עצמנו הרחמים. חרב כבר מונחת על הצוואר. דרש רבי זהיר אברי דרבי אבהו בשם רבי אלי, כתיב אשר שאל יעקב באזור. מה כתוב אחרי זה? כתיב בתרי עושה שמיים וארץ. מה קשור עכשיו? אל יעקב באזור שמיים עושה שמיים וארץ. מה העניין אצל זה אצל זה? אלא בשר ואדם יש לו פטרון, שולט בי פריחה אחרת. כן, שולט בעיר אחרת. ואפילו שולט ביבשה שמה בים. הוא לא יכול לשלוט, הוא שולט פה, הוא לא שולט במקום אחר. זה המקום שלו, זה האזור של תחום שיפוט שלו, הוא לא יכול לעזור במקום אחר. שולט בים, ביבשה, הוא יכול לשלוט בים? אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, שולט בים, שולט ביבשה, מציל ביבשה, מציל בים. הציל משה מחרב פרעה, הציל יונה ממי הדגה, הציל חנם של ועזריה מכבשן האש. הציל דניאל מבור האריות, עד עוד הכתיב, עושה שמיים וארץ. את הים וכל אשר בם. זאת אומרת, אני יכול לעזור לך בכל תחום, כי אני שולט בכל, כי אני בראתי הכל, ואת הכל אני מחיה. ולכן, רבותיי, באמת, היסוד הגדול, שאדם צריך לדעת בחיים שלו, שדיברנו בזה גם קצת בשבוע שעבר, הפנייה של האדם צריכה להיות לקדוש ברוך הוא, זובח לאלוהים יחורם, בלתי לאדוני לבדו. אין דבר כזה לפנות לשום דבר. הפנייה היא צריכה להיות יחידה רק לקדוש ברוך הוא, ולא יהיה לאדם שום ביטחון. ושום עניין בשום דבר אחר כזה או אחר בעולם. אני לא סומך על כלום, לא על בן אדם כזה ולא על בן אדם אחר. אל תבטחו ונדיבים בבן אדם לשלשנו תשובה. ההוא הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני ואדוני יבטחו. וכן על זה הדרך פסוקים, פסוקים רבים שמדברים בעניין. תכיר, תכיר בזה, לא שזה סגולה, תכיר בזה שאף אחד לא יכול לעזור לך. אנחנו פשוט מבולבלים וחושבים שיש מישהו שיכול, אף אחד לא יכול לעזור. אפילו מושב על השיבר הזה, וזה המקום כביכול שלו, הוא ראש העיר, הוא ראש המחלקה, הוא ראש לא יודע מה. הוא לא יכול לעזור לך. אם לא הקדוש ברוך הוא ייתן בליבו, אם לא הקדוש ברוך הוא יסייע בידך, אף אחד לא יכול לעזור לך. אדם הולך לרופא, מאמין ברופא. מה אתה מאמין ברופא? רופא זה אותיות אפר, אתה יודע מה זה רופא? לאן ייקח אותך? לאדמה ייקח אותך. אתה סומך על רופאים? מה זה רופא? רופא, ניתנה רשות לרופא לרפא, שנאמר ורפא ירפא. רשות. כמה שהרופא יותר גדול, יש לו סייעתא דשמיא יותר גדולה, זה כן. כך אומר הבעל שם טוב הקדוש, הוא אומר שכמה שהרופא יותר גדול, יש לו סייעתא יותר גדולה. למה? ליד הרופא עומד המלאך רפאל. מלאך רפאל נמצא ליד הרופא. וכמה שיש הרופא יותר גדול, יש לו כוח יותר גדול, כי מלאך רפאל יותר מחזק ומסייע בידו. היו צדיקים שהיו הולכים, רק הולכים לרופא. עצם העובדה שהם רואים אותו, אם היינו ליד המלאך רפאל, זה כבר יש לנו ישועה. עצם העובדה. אבל, אני סומך על הרופא? מה עובר על הזאת לך, תגיד לי? תגיד לי שהרופא חולה, הוא נהיה בריא בגלל שהוא רופא? הוא יכול לרפא את עצמו? אל תפתחו בזה, בבן אדם שאין לו תשועה, לעצמו אין ישועה, הוא יעזור לך? החולה בא למת? במה אתה מאמין? ובדרך כלל, בכלל, היום הרופאים, זה ורע לי. אני לא יודע שרע לי, בשביל זה באתי עדי לך. בגלל שרע לי. מה ורע לי? בטח רע לי. זה, תדע לך, זה וירוס. היה פעם אדמור אחד, אומר, ווז גזוגט. הוא אומר לעוזר שלו, ווז גזוגט. מה הוא אומר שם?
אומר וירוס, וירוס. הוא אומר הרבי, אווירוס, אווירוס. הוא אומר, עבירות, עבירות. איך זה רופא טוב זה? זה מהעבירות. רופא. הרופא צריך ללכת לרופא. אדם צריך לעשות השתדלות שלו, אבל יבטוח בו, אוי ואבוי. אדם שלוקח תרופה, הנה, לוקח אנטיביוטיקה, אני אהיה בריא. אתה צריך כדור פסיכיאטרי, נשמה, לא אנטיביוטיקה. פסיכיאטרי. אם אתה מאמין שהפלסטיק הזה, שבדרך כלל יכול רק להרוג אותך, זה יחיה אותך, משהו יסתובב לך בקופסה. תדע לך דבר אחד. מרן כותב בשולחן ערוך, שאדם עוסק ברפואה, תקשיבו טוב, זו הלכה בשולחן ערוך. לפני שלוקח כדור, צריך להגיד, יהי רצון מלפניך, שיהיה עסק זה לי, לרפואה שלמה מן השמיים, כי רופא חינם אתה. ואז אני בולע את הכדור, ולאחר מכן אומר, ברוך רופא חולים. במי תליתי תקוותי? לא בחומר הכימי הזה. אני מכיר אנשים שעכשיו בזמן האחרון, בחורה ב-19, לקחה את תלגין, והוא לקח אותה איתו. אתה מאמין בתרופות? תרופה זה רע. לכו לבית מרקחת, תראו על, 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 לא יודע מה זה קיים. כשהייתי ילד, היה ארון של התרופות של הבית מרקחת, זה היה ארון דלת בזכוכית, והיה לי מעל העיגול, גולגולת עם 4 עצמות. רעל! עם האצבק, תביא לי רעל! כן, תרופה זה רעל. תדע לך, תרופה זה רעל. רק הקדוש ברוך הוא סידר את העולם שלו, שמה שמועיל לזה פוגע בזה, מועיל בזה פוגע בזה, הוא סידר את העולם שלו כך. אתה מאמין בתרופה? אותי זה כזה טיפשי, זה כזה שטותי. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נתן רשות לרופא לרפות, רשות לתרופה לרפות. אבל הרפא הבלעדי והיחידי בעולם, ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. אנחנו רואים בתפילת 18. רפאנו השם ונרפא. הושיענו ונבשע כי תהילתנו אתה. זה פסוק שנאמר רפאני השם וירפא, הושיעני ויבשע כי תהילתי אתה. חז"ל סידרו את זה ללשון רבים. למה כל תפילת 18 נאמרת בלשון רבים? כל תפילת 18, לא תראו שום ברכה. רפאנו השם, ברך עלינו, ברכנו, תקם שפר גדול לחירותנו, השיבה שופטנו. מה קרה? אומרת הגמרא, לעולם לשטיף איניש נפשי בעד ציבורה. לעולם שתשתף את עצמך ביחד עם הציבור, שבתוך כך התפילה נשמעת. לכן תמיד פנים בלשון רבים, לא בלשון יחיד. אתה בא אגואיסט, מדבר על עצמך, אומרים לך, לך. אתה משתתף עם כולם. אומרת הגמרא, מה זה? אומרים חז"ל, מה זה רפאנו השם ונרפא? אם ירפאנו, אז בטח שנרפא. רפאנו השם ונרפא. אומרים חז"ל, תקשיבו טוב רבותיי, מי שסומך על רופא, הוא מקבל רופאה מרופא כי הוא סמך על רופא, הוא אומר, אתה סומך עליו, קח אותו, שירפא אותך. אומרים חז"ל, רפואה שרופא מרפא, המחלה חוזרת. שהשם מרפא אותך, זה מחלה שלא תחזור לעולם. רפאנו השם ונרפא. תראות, אין מחלה כזאת יותר, היא לא תחזור, לא תקום פעמיים צרה. למה אתה סמכת עליי? כל אשר יקרה בשמי ימלט. האמנת ברופא? קח אותו. בבקשה. לוקח אנטיביוטיקה שבועיים, אחרי חודש וחצי חוזר לא פעם דלקת גרון. אז הוא יהיה רופא, אין אחריות? כן, יש אחריות, קח עוד אנטיביוטיקה. אם לא תמות מהמחלה, תמות מאנטיביוטיקה. תגיד לי, אתה יודע מה זה אנטיביוטיקה? זה רעל. אנטיביוטיקה זה רעל. רעל לכל דבר, ואנשים לא מבינים. אנטיביוטיקה לא לוקחים סתם. יש אנשים לוקחים אנטיביוטיקה כל שטות. חמוד שלי, לבדוק את עצמך טוב טוב, שבאמת יש לך באמת חיידק, שצריך אנטיביוטיקה. אוהב לו הגרון, אוהב נתון לאנטיביוטיקה. תעשה משטח גרון, תראה באמת אתה צריך את זה. ואל תבטח ברופאים. אל תאמין באף אחד. תקדים תפילה. יש לבן אדם בר מינה ניתוח, תרים עיניים למעלה. תגידו, ריבונו של עולם. בוא נשים אותה על שולחן, שולחן. תכנס לבית מטבחיים, פותחים אותך. אתה מבין על מה אני מדבר איתך? היו אנשים, היו סיפורים מלא. היה בן אדם, עשה ניתוח. מסכן, אחרי הניתוח מרגיש קירות בבטן. לא מבין מה זה. קירות בבטן, קירות בבטן. הרופא אומר, לא, זה יעבור לך, זה מהניתוח. יעבור לך, זה מהניתוח, בסוף. מה, מה? עשו לו אולטרסאונד, מה גילו? הרופא, בניתוח, שכח את המספריים בתוך הבטן שלו. שמעתם? הוא משתמש בך כמו מדף. שם את המספריים על הבטן שלך. תגיד לי, מה, אני מדף? סגר לו את הבטן עם המספריים. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה יודע, באדם שמי שנמצא, חדר סגור, שום דבר נעשה בפנים? אתה סומך על בני אדם? תרים עיניים למעלה, תגיד ריבונו של עולם, אני לא מוסר את עצמי ביד בשר ובדם, אני בידיים שלך. תשמור עליי, תציל אותי. אתה מאמין בבני אדם? אתם יודעים כמה קשר רפואי יש, אתם יודעים כמה שטויות יש, אתם יודעים כמה דברים שיש, זה מזעזע.
אל תאמין לאף אחד, תאמין רק בבורא עולם. אנשים במקום להאמין בשם, מאמין בבני אדם. תראה, להאמין אתה תהיה חייב. השאלה רק במי. הטיפש מאמין בשטויות, במקרים, בבני האדם, באור. החכם הולך לשורש. תכנס לשורש, דבר איתו, הוא הבא לבית. הוא נותן חוכמה לרופא, הוא נותן לו דעת, הוא נותן לו סייעת יד ישמעיה שהניתוח יצליח. מה אתה מוסר יד עצמך ביד הרופא? אל תפתחו בנדיבים בבין אדם שיהיה לו תשועה. תשועה לעצמו אפילו אין לו, הוא יעזור לך. היה פעם זה אחד. הרופא אמר למישהו, תשמע, אתה לא נשאר הרבה לחיות. יש לך שבועיים. הוא צחק, אמר למה הוא אלוקי? שילך הביתה. מי הוא בכלל? היה לו ניסים והבן אדם הזה יאריך ימים. והרופא, אחרי שבוע מת. אתם הבנתם? הרופא מחלק ציונים לאחרים, אם הוא יחיה או ימות, בסוף הוא לא יודע אם הוא בעצמו יחיה. מה אתה בלבל את המוח? אתה יודע אם אתה תחיה? מה, מי שמך שר ושופט? יכול להגיד לו, אתה צריך ישועה, אתה צריך חכמים, תתפלל. מה אתה? יש לך 10 ימים, תנצל אותם. תגיד לי, מה אתה? לביטוח לאומי? מה הקשקושים האלה? הרופאים לא צריכים לייאש בני אדם. רופא אמור להיות לפני שהוא רופא, קודם כל יחסי אנוש. לדעת להתייחס לפציינט, לאדם, ולהתייחס למשפחה שלו. ולא עם גאווה. כן, לא. דבר, חייך, תעודד אותם. מסכנים, הם שבורים. שבורים. אני אומר לכם, אני הייתי פעם, השם ירחם. מראתי מי עליה שלום. היי, שהייתה בבית חולים. היה לה דלקת ריאות. סתם, אני לא יודע שמה הלכות על בית חולים בכלל. היה לה דלקת ריאות, זו אותה הרבה לנסור. סתם, קשקוש, ממש כלום. יום, יומיים, ומחר היא באה הביתה. מחרת היא נפטרה. איך, מה, מי, מו, הכל היה רגיל. רק הוא יודע. אז יום לפני, יומיים לפני, 9-4 ימים, אני רואה, אומרים לי, זה הפרופסור הגדול. פוד פרופסור, זה מטחנה. אני רואה איזה אחד, זה כאן ככה, הולך עם מקל, עם קביים, קיבל איזה גלבה, עשה איזה תיקון, נפק לו הרגליים שלו, והוא חוש. אז אני עומד לי, אני יוצא, אני אומר לו, שלום הרופא, אני בן של זה, אני רוצה לדעת. אל תדבר איתי פה! תקבע איתי טוב, תגיע לדבר איתי! בנו של עולם, איזה ניסיון. רציתי לתת לו אחד בקביים, להוריד אותו לרצפה, שילך עוד פעם לעשות עוד קצת גבס, לזרוב הזה. אגיד לי, מי אתה? חתיכת גב, תן שרוח, מי אתה? מה אתה מרגיש אצלך, אלוקים? אז אתה רופא, הוא דורך מכונאי ואתה רופא. זה שבדל שאתה מדבר לבני אדם צריך להתנהג כמו חיה? מה זה? כפרת עוונות, לך, לך, לך. רק זה הראה לי שאני לא צריך לדבר איתו בכלל. אמרתי, השם רצה לרמוז לך, הוא צעק עליך, לא בגללו. כשהוא רצה שתתפלל לדבר איתו. רבותיי, לא צריך לסמוך על בני אדם. תדעו לכם, לא צריך בשום פנים ואופן. הביטחון צריך להיות לא 99% בקדוש ברוך הוא ואחד ברופא. 100% בבורא יתברך וברופא כלום. רק להתפלל השם שייתן לו את חוכמה, בינה, דעת ועצה נכונה לטפל נכון ושלא יעשה טעויות. כל הזמן, רבותיי, אדם צריך להיות קשור למעלה. לא להתערבב עם העולם הזה, רבותיי, שהעולם הזה לא יבלבל אותנו. מאמינים בשטויות, מאמינים באנשים, מאמינים בבלבולים. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. ראשי תיבות של אין עוד מלבדו זה, מי שלא עושה את זה הוא עמה. זה מזרוב. אין לו שכל. אתה רוצה להצליח? רק עיניים למעלה. רבותיי, תדעו לכם, זה הסגולה הכי גדולה בעולם להצליח. יש את הסגולה הגדולה של רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, תלמידו של הגאון מווילנה, זכותם מגן על כל ישראל. הוא אומר, כך הוא כותב בספרו, נפש החיים, אומר שיש סגולה בדוקה ומנוסה, שאם אדם יושב ומי שרוצה לעשות לו איזה דבר, יסגור, יעצום עיניו ויגיד לעצמו, אין עוד מלבדו, אין שום כוח בעולם חוץ מהשם. וכשיגיע להכרה מציאותית בזה, ב-100%, אף אחד בעולם יכול לפגוע בו. ומספרים, שרבי חיים מוולוז'ין פעם בא לבקר את תלמידו בחנות, הוא בא לקנות אצלו איזה דבר, ואמר לו, רבי, תציל אותי. אמר לו, מה קרה? אני יכול להציל אותך? השם יציל אותך, מה קרה? הוא אמר לו, תשמע, עכשיו מסתובבים פה מהשלטונות, מהקגב, מסתובבים כדי לראות את הספרים של המס הכנסה, של מה שהאדם משלם. שמעתי מדהים.
אי אפשר לצאת מהם. אין סיכוי שאתה תצא בסדר אצלם. אז הם עוברים חנות חנות, אומר לו, הרב, עם שלוש חנויות מפה, עוד מה אתם אצלי? אמר לו הרב, שב, בוא ביחד נחליט, ואין עוד בלבדו. אין שום כוח בעולם שיכול להרע לך או להטיב לך חוץ מהקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו, והרב חיזק אותו בעניין, ככה במשך 20 דקות עד שהם הגיעו לחנות שלו. איך שמגיעים, סיימו את החנות שלפניו, אחד מהם אומר, אוכלת, אוכלת. רוצים לאכול, הוא רעב, בית דין שלו כבר התחילה לזנק לדיק, מדברת איתו. אוכלת, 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 יאללה, יושבים. תחו שולחן, אין אכילה בלא שתייה. זה בא חונסחי, צריך משקה. רוסים לא שותים רביעית, חצי רביעית. הם שותים כחבית. שותים, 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 שותים. יופי, עכשיו הולכת. חזק וברוך, הולך. הם מגיעים לחנות של ההוא. אחד אומר, פה היינו, פה לא היינו. השני אומר, פה היינו, פה לא היינו, חיו לריב. היינו, עברו לחנות הבאה, דלגו עליו. אמר לו, הרב, ראית? ראית? ברגע שהחלטת שאין עוד מלבדו, שרה מעליך הבעיה. זאת אומרת, רבותיי, שאם אדם יודע בליבו שהקדוש ברוך הוא זה לא איזה מישהו שאתה צריך עכשיו לשלוח פרוטקציות שידברו איתו, כלום, אח שלי, בלי מתווכים, בלי כלום. אני והוא, שיאנה, דבר איתו ישירות בשפה שלך, במילים שלך. תפנה אליו, מי כשם אלוהינו בכל קוראינו עיניו. כך אומר משה רבנו. כל קוראינו עיניו. תראה מקראו ואני עיני עוד מדברי ואני אשמע. כי אתה שומע תפילת כל פה. פנה אל תפילת הערער ולא וזה את תפילתם. תכתב זאת לדור אחרון ודור, ועם נברא יעלה ליה. זה הדור שלנו רבותיי. בחר בקוק במידן הלכת זה הדור שלנו. פה צריך אמונה. פה צריך תקווה. פה צריך עיניים למעלה. פה צריך לדעת. שרק אחד, אבל רק אחד, רק הוא יכול לעזור לך. תאמין בזה ב-100%, רק הוא יכול לעזור ולסייע. אף אחד בעולם לא. כשאדם מגיע להכרה הזאת, רבותיי, אין סיכוי בעולם שהוא לא מצליח. וזה הבעיות שלנו. אנחנו זוכרים על פלוני ועל אלמוני, והוא יעשה והוא יעשה, אף אחד לא יכול לעשות. אין לאף אחד רשות לעשות כלום מבלי רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן גם אם פללת והישועה בא לך דרך איש פלוני, הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, הוא שלח אותו כדי לעזור לך. הוא שלח אותו לעזור לך. כי אתה התפללת. יודעים, יש כאלה ליצנים. הוא מפחד להתחייב. מצד אחד הוא פונה לקדוש ברוך הוא, מצד שני הוא מפחד להתחייב. למה? אז היה איזה אחד, היה במלון, והיה שם, לא היה סורגים, הוא התכפף מהחלון, כופף קצת, נפל למטה. עכשיו זה מלון, 70 קומות. עכשיו הוא נופל, נופל, הוא לא שואל, אם אתה מציל אותי, אני עצפי, שבור שבת, אני מתלבט, אני יחסית גור. אני אומר לך, אני הכל עושה. אתה בא שמו לעד, נפל, בדיוק אתו חברך. הוא יוצא, הוא אומר, על איזה שטיות אני דיברתי שהייתי באוויר. לא יאמין, לא יאמין. פחדים להתחייב. חדיד, היה גם אחד, נסע פעם לתל אביב, כל בוקר מגיע לתל אביב, פקקים, עניינים, הולך לעבודה. מגיע לעבודה, מאחר, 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 אנשים אחד בעל הבית בא, תפס אותו מהאוזן, אמר, תקשיב טוב. עוד יום אחד אתה מאחר, אתה, אני אתן לך בעיטה, אני אביא אותך מכל המדרגות. עולה מאחורת כאן, כולו זה, ומהר נוסע באוטו, 8, הוא צריך להיות בעבודה, 10:50, מגיע לתל אביב ליד העבודה, אבל אין חניות, בונו של עולם. אם תדאג לי לחניה, אני מקבל עליי תפילין כל יום, כל יום, עליי. איך שהוא אומר את זה, מישהו יוצא מהחניה, הוא נכנס, הוא אומר, בונו שם הסתדרתי, לא צריך. טיפש, מי אמר לו לצאת עם האוטו? הוא הסתדר. כל העזרה שיש לך בעולם, תדע לך זה מהבורא יתברך, זה לא בני אדם. הרבה שלוחים למקום, בין לטוב ובין למוטב. תדעו לכם רבותיי, מי שחס בשלום חטא וצריך להיפגע, הוא ייפגע. רגלוי דעיני שינון ערבין לליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. פירוש מילולי, גמרא במסכת סוכה. הרגליים של האדם חתומות ערבות, חתמו ערבות בשמיים על האדם. רגלוי דעיני, הרגליים של האדם,
אינו נרבין ליום הדין, אם הרבים לו ליום הדין. לאתר די מתבעין יתי, למקום שטובעים אותו להגיע לשם, תמן מובילין יתי, הרגליים יקחו אותו לשם. אם הוא צריך בר מינן להרג באיזה פיגוע בירושלים, הוא יהיה בדיוק בשעה הזאת באותו פיגוע. אחד אומר, הייתי צריך להיות שם, וואלה, היום לא הייתי. לא היית צריך להיות, השם נתן לך להיות שם, לא היית צריך להיות. מי שהיה צריך להיות היה. יש לי מישהו ביהוד, קוראים לו חמי. הוא מאבטח. היה לאחד אומר לחבר שלו, תעשה לי טובה, מחר אני לא יכול להגיע, תחליף אותי. תחליף אותי, אתה עושה לי טובה, אני אחליף אותך יום אחר. החליפו, למחרת בא מישהו, הרג את התואר אחד. הוא היה צריך להיות שם. לא, הוא לא היה צריך להיות שם. אתם מבינים איך זה עובד? אדם רץ אחרי אוטובוס, אוטובוס ברח בו ומקלל את היום שלו, בסוף הוא שומע שאוטובוס פוצץ. וואי, איזה מזל. הלו, תדע לך, אם היית צריך להיות שם, היית שם. הרגליים ייקחו אותך עד לשם. הרגליים ייקחו את האדם בדיוק לאן שהוא צריך להגיע, והן חתומות על זה. הכל הקדוש ברוך הוא עושה בו שליחותו. ואם אדם צריך לקבל עונש, הוא יקבל אותו, אם לא יעשה תשובה. הגמרא מספרת, עד כדי כך, מסכת סנהדרין, שהיה איזה אדם אחד, היה אחד החכמים, לא זוכרים מי זה היה, אחד החכמים, אחד מהתנאים או האמוראים, יושב, והוא רואה אדם שמן, שמן, ולא כל הארץ כבודו. משהו בן פורת יוסף. והוא רואה אותו שוכב על שפת הנהר. מבסוט, שוכב. הרב מסתכל, והוא רואה עקרב בצד השני. עקרב צהוב. משהו איכותי. והעקרב צהוב בצד השני. ובשמיים נגזר שיש איזה צריך להעקץ מהעקרב, אבל העקרב לא שוחה. תקשיבו טוב רבותיי, גמרא מפורשת. אומר הרב, ראיתי צפרדע. בא, טוט טוט, עושה רוורס. מונית, אומר לה, הקרב עלה, הקרב עולה עליו, הצפרדע שוחה לצד השני, הכבר רב יורד, מקיש את האדם, הורג אותו, עוד אין, תקשיבו טוב, זה לא נגמר. עכשיו הקרב אומר, ואינה, עשיתי עבודה, אני צריך לחזור הביתה. הצפרדע חיכתה לו, הקרב עלה, החזיר אותו לצד השני, ירד, והלכה הצפרדע. אמר, תסתכל על מה זה, אין הקרב פה, אל תדאג, אם אין הקרב, יבוא הקרב. הוא צריך להגיע, הוא יגיע. בכל השם עושה שליחותו. זאת אומרת, רבותיי צריכים לדעת שיש כאן אחד שמנהל את העולם. יכול לשמוע סיפורי ניסים, דברים, יותר פעמים. מה, ריבונו, מה הולך כאן? הלו, יש כאן בעל הבית שמנהל את העולם. למי שמגיע, יגיע. מי שלא מגיע, לא יגיע. זה בין טוב, בין למוטב. אדם לפעמים רץ ימינה, בחושב צריך להגיע ימינה, הוא בורח משמאלה. ראיה חפץ חיים, רבי ישראל מסלנט, זה החפץ חיים, אני לא זוכר. ויום אחד רואה יהודי אחד אחרי התפילה רץ, מקפל את התפילין ורץ, אומר לו, לאן אתה רץ? אומר לו, פרנוסה! פרנסה! אמר לו, מי אמר לך שהפרנסה שם? ואתה רץ אליה, אולי שם, ואתה בורח ממנה. אה? אתה יודע איפה הפרנסה? מישהו גילה לך איפה האחור הזה? מה אתה יודע מהחיים שלך? אתה צריך לדעת. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מי שזן ופרנס לכל, מקרני רמים ועד ביצי כינים, זה רק אחד. זה לא שר האוצר ולא משרד האוצר. יש אחד שהוא בא לכל האוצרות כולם, והוא מזן ופרנס לכולם. לכינים ולברווזים ולשועלים ולעריות ולנמרים, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. הם שואגים, הם מבקשים, הם מתחננים. אז חז"ל אומרים, תקשיבו טוב, חז"ל אומרים שאפילו החיות מבינות להתפלל. כל חיה מתפללת. החיות מתפללות. הצמחים מתפללים. כולם. פרקי שירה ראיתם. חז"ל אומרים שכשיש בצורת, במדבר, במדבריות, בג'ונגלים יש בצורת, מה עושים? כולם הולכים אצל האיילה, שהיא יודעת להתפלל. שמעתם? האיילה יש לה כוח תפילה. או מתפללים, באים אליה ואומרים לה, תתפללי, תשליח ציבור שלנו. בטח היא עושה גם קדושה, ברכת כהנים, לך תדע מה היא עושה שם. והיא עומדת ומתפללת ומגיע גשם, שנאמר, כי אייל תערוג על אפיקי מים, כן, נפשי תערוג, אליך אלוהים, אומר דוד המלך. מה זה כי אייל תערוג? אייל, הכל שהוא עושה, הכל בעל חיים, הסוס צונף. זה נקרא צונף. חמור נוער. האייל עורג, כי אייל תערוג על אפיקי מים. האייל הזה עומד ומתפלל ונהיה אפיקים אפיקים של מים במדבר. שמעתם? בעלי חיים יודעים להתפלל. אז אתה לא תדע להתפלל. אנחנו לא נדע להרים עיניים למעלה. אתה האדם נזר הבריאה שהחיות נבראו למענך ובשבילך.
אתה לא יודע להרים עיניים. אתה לא יודע לשעבד את עצמך, נפשך, מחשבתך, למי שאמר והיה העולם. מי זן אותך או פרנס אותך כשהיית בבטן של אמא שלך? ספר לי. אמא שלך הכיל אותך עם כפית? מי זן אותך? מי? מי עשה את כל המערכת הזאת שנקראת טבור, שמה שאמא אוכלת מגיע אליך ובדיוק מה שאתה צריך? לא טיפה יותר ולא טיפה פחות, כי אם היה טיפה יותר פחות, היית נהיה חולה והיית מת. מדויק. ואתה מקבל אוכל כמו מן, ללא פסולת. תינוק בבטן של אמא שלו לא מוציא צרכים, כי אם הוא מוציא צרכים אמא שלו הייתה מתה. אז הוא מקבל מן, אוכל מזוקק ומזוקח. מי עשה את המערכות האלה? שמישהו יספר לי. מי דאג לך? שמה מי דאג לך? אתה אומר מי דאג לי? מי דאג לך עד היום? מי דאג לך שהיית בבטן של אמא שלך? שאלה הכי פשוטה בעולם. תשעה ירחים, ירחים, היית בבטן של אמא שלך. מי דאג לך? אבא שלך הביא לך תלושי מזון לבטן? מה עשית, תגיד לי? הזמנת וולד שיביאו לך פיצה? גם לא, אה? אז מה חיית? השתבח שמו לעד. וכשנולדת? אז שאומרים, מה, אני אביא ילדים עכשיו? אין לי כסף. וואלה, בשביל עצמי בקושי יש לי. איך אני אביא ילד? זה דיבורים של כפירה. זה דיבורים של... אלה דברים, רבותיי, של אדם שאינו מאמין שלא אתה מפרנס. מי אתה בכלל? חז"ל אומרים, למה ילד נקרא זכר זה קר? מה זה זה קר? בזה וכיכרו עמו. איך שילד נולד? אתה צריך להביא לו אוכל? היום, עצלנים, כן. אבל לא צריך להביא לו אוכל. איך שהוא נולד, לאמא נפתח הצינורות של החלב, והילד יונק. אתה מביא לו אוכל? לא. יורד לו מן השמיים. ולא סתם מן. אתם יודעים איזה מן זה? זה ניסים גלויים, אומר רבי מאיר בעל הנס. אמר רבי מאיר, דם נעכר ונעשה חלב. אישה שיולדת אין לה יותר דם. הדם שלה נהפך לחלב. דם, אומר הזוהר, זה דין, זה אדום. חלב צבע לבן. הדינים הופכים לחסדים כשהגיע ילד חדש לעולם. אז אתה בא ומקשה קושיות, מיתן לו לאכול. איך שהוא נולד יש לו אוכל, לא מישהו ביקש ממך משהו. תביא מטרנה. מטרנה זה לעצלנים. נשים עצלניות להעניק. מה אני אקום בלילה? מה את רוצה, לקום בבוקר? יש לך ילד, מה התפללת להיות אמא? אין בעולם משהו שמאחד ומקרב ומקשר בין אמא לבן כמו ענקה. בחיים לא. ילד שינק יצא הרבה יותר בריא בנפשו, אני מדבר, לא גופו. חוץ מגופו, זה על מה לדבר בכלל. בנפשו, הרבה יותר מילד שלא ינק. אני ענקתי כמעט עד גיל 4. כמעט כל האחים שלי ככה. זה היה פעם. היום? עד 4 ימים? אולי. מה, אני נהג שגיינת, אני איך אני... איזה הלק שלי נדפק. תגידו לי מה הולך כאן, אנשים נורמליים. אתה יודע מה זה, המטרנה הזאת, ילדים יש להם בעיות של אסתמה, בעיות... רבותיי, אין בעולם כמו החלב שנתן הקדוש ברוך הוא. תשמעו, זה הרופאים אומרים את זה בעצמם. תשמעו, שמפרסמים מטרנה, אין כמו מזון, אין לך כמו חלב אם, זה ודאי, אין שאלה בכלל. זה מחסן את הילד, זה מבריא אותו, זה מזפח אותו, זה מגדל אותו. יש קשר בין האמא לבן, זה עולם אחר לגמרי. זה עולם אחר לגמרי. אבל תראה איזה דבר זה, רבותיי, אין לאישה חלב, אין. איך שהיא יולדת, טק, בלידה יש פקודה במוח, המוח מוריד חומר ונותן פקודה. חלב, יאללה. לצאת, כל המחלבות של טרה ותנובה להתחיל לעבוד. ופתאום רבותיי יש חלב. מישהו יכול להסביר לי את התופעה המטורפת הזאת? אישה יולדת. למה אישה יולדת בחודש רביעי? פתאום יבוא לצעירים, ברמין, אני פה לא ילד. חס ושלום, למה לא? יש חומר במוח, שהוא יודע, שצריך לצאת בדיוק במספר הימים של הלידה. ויתן לה השם הריון. מישהו יגיד לי כמה זה גימטריה של הריון? כמה זה גימטריה של הריון? היי רש זה 205. נכון? ועוד י' ועוד 10, 215. ועוד 6, 221. ועוד נון, 271 יום. אומרת הגמרא, זה זמן הלידה של האישה. 271 יום. הבנתם? שמה, החומר מקבל פקודה מהבורא, אומר לו, יאללה, שחרר אותו. יורד, מפעיל את כל המערכות, גורם לפתיחה, דחף, יאללה, עוף מפה. מספיק היית פה, הולך החוצה. איכשהו יוצא, נסתם הפתוח, ונפתח הסתום, נסתם הפתוח זה הטבור, נסתם. ונפתח הסתום, פתאום הפה נפתח שהוא יכול לאכול. אדם לא אכל מהפה שלו. פה היה סגור. מי עושה את כל זה?
היה פיצוץ רציני, אח שלי. פיצוץ, חבל על הפיצוץ הזה, אין לך זמן. זה פיצוץ של החיזבאללה זה. נשים מטורפים במוח שלהם, לא נורמליים בעליל. יש כאן בעל הבית שיצר פה יצירת מופת, אבל ללמד אותנו, תסתכל. מי דאג לך שהיית בבטן? מי דאג לך שיצאת? מי דאג לך אחר כך? שהיית ילד, מי שמר עליך? רבותיי, שומר פתאים השם. תראו ילדים, רבותיי, זה, זה, זה העם הכי מפחיד בעולם. כל צעד שלו זה נראה בר בינן, פחד אימים. ושומר פתאים השם, תראות אלפיים נופלים בדברים, הוא קם? אתה בטוח, מי יודע מה קרה לו? שומר פתאים השם. ככה אומרים חזל, השם שומר עליהם. דברים לא הגיוניים, מה זה? תבח שמו ויתעלה לעד בורא עולם. אז אדם דואג, אדם, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. אדם דואג למזונות, היה... למשל, למה הדבר דומה, היה איזה אחד. כן, יש כאלה, לפעמים אומרים לי, היה פעם מישהו אמר לי, רב, מה יהיה, מה יהיה? מה יהיה? לא יודע, אין לי כסף, מה יהיה? לא יודע מה לעשות. לא יודע איך יהיה לי מחר, מחרתיים, שבוע הבא כסף. אמרתי לו, אל תדאג, אולי בעזרת השם תמות, לא תצטרך כסף. אתה תגיד ככה. אמרתי לו, מתים לא צריכים כסף. לך לבית קברות, תראה, אף אחד לא, אין לו שם ויזה, אין לו, אין אפילו חור לגייס, אין כלום. מי שמת לא צריך כסף. למה אתה אומר ככה? אמרתי לו, מחר תחיה, בעזרת השם בטח. אמרתי לו, אם היית מאמין, כמו שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא שמחר תחיה, היית מאמין שהוא ייתן לך גם מחר אוכל, לא היית דואג. מאן דיעיב חיה, יעיב מזונה, אומרת הגמרא. מי שנתן חיים הוא נותן את המזונות. אז מנין הדאגה? כי בזה אתה מאמין, למה? זה לא שאתה מאמין. אתה רוצה להאמין. בטח שאני אחיה, מה, מה? אני חייב לחיות. מה שאתה חייב לחיות? מישהו חייב לך משהו? מה, איך הסתדרו פה בלעדיי? אח שלי, הסתדרו בלי כולה. הכל בסדר. תפסיק. תדע לך, יש מישהו שמנהל את העולם. אז הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? כמו איזה חפץ חיים, אומר, היה איזה אחד, היה עומד בדרך עם חבילות. זמנם לא היה מכוניות, היה עגלות, קרקרות, סוסים. אז הוא עומד בדרך עם החבילות שלו. והוא מסכן, אין לו כסף גם לעגלון. פתאום עוברת איזה קרקרה של עשיר. אומר, בוא נעשה את מזלי, הוא עושה ככה, אדוני, תעשה לי טובה. חבילות, אין לי איך, אולי אתה מגיע לעיר, תקח אותי. הוא לא בשמחה, תעלה. תבח שם עולד, שלח לי עזרו מקודש. הוא מתייחס אליי עשיר, בדרך כלל עשיר יענה הזו, תראה איזה איש נחמד. תעלה, תעלה, בכבוד, בוא תשב. איזה מושבים, שתבח שם עולד, איתן מושביך, שים בסדר קיניך, יושב. איזה מושבים, מעור ורופדים, וואו, כמה זמן הוא לא התרווח ככה. איזה קרקרה, גן עדן. טוב, דיה, דיה! על הבית לא שם לב. פתאום שואל את הראש, הוא... מה הולך כאן? איזה משוגע הזה שלקחתי איתי. הוא רואה כל התיקים עליו. הוא אומר, תגיד לי, מה יש לך אתה? אין לי סמדי תיקים, פה יש מאחור, אתה מתעל. שים! הגלה כל כך גדולה, ריקה, למה אתה עושה? מה, אני אגיד לך את האמת, לא נעים לי. אני על העגלה, גם את התיקים אני אשים. אז שמתי אותם עליי. חתיכת טיפש. העגלה סוחבת אותך ואת התיקים, גם אם עליך. שים אותם מאחורה. יש גם אנשים אומרים, לא נעים, כשבחור כבר יצר אותי, מה, ניתן לו גם ידוג לי לפרנסה? אני אעשה לבד. טיפש מטופש, מי שברא אותך, הוא נותן לך את הפרנסה. זה הכל על אותו משקל, הוא נושא אותך כל החיים, על כפיים יישאו לך בין גוף ובין רגליך. אז אתה בא ומנסה מה להיות חכמולוג? אתה מנסה לסדר את העולם? אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. אדם לא יכול לעשות כלום. אדם צריך להבין את זה. כלום, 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 כלום. אין לאדם כוח לעשות שום דבר בלי מה שהשם יתברך עושה. הוא עושה ואתה נראה כי עושה. אתם יודעים אצל משה רבנו כתוב שהוא בא להקים את המשכן? העצים של המשכן כל אחד היה 10 רמות. 10 רמות זה אומר 5 מטר מר. עשינו חשבון שהמשקל של כל עץ 1.5 טון. אתם רוצים להרים? מישהו פה רוצה להרים 1.5 טון? לא, נכון? מה שכולם פשוט להרים? אני שופל. איך אני ארים 1.5 טון? בוא נשאר לה, מי יכול להרים דבר כזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עשה עצמך כמקים ואני מקים. שמעתם? אתה אל תעשה. רק תראה שאתה רוצה, כבר סייעתא דשמיא. זאת אומרת, אדם רק נראה כעושה. מה אני רוצה ממך? את הרצון שלך, לא יותר מזה. בתיה בת פרעה. אנחנו קוראים את זה ככה,
אני כל פעם חושב על זה, אנחנו קוראים את הדברים של התורה ככה, בוא נתה, עצור שנייה, תחשוב רציני. תראה לך אני עומד פה עכשיו, רבו שם, אני רוצה ללמוד תורה, זה ביטול תורה ללכת עד שבא להביא תצא. מה אתם תגידו? לערב הזה מעניין, הוא לקח בטח סמים של גוש קטיף כנראה. מה, הוא השתגע לגמרי? אני לא יכול להגיע לשבא, איזה... הנה, בתיבת פרעה רואה את הילד, את התיבה הרחוק. ותשלח את המטה, ותיקחה מלמד שנשתרבבה ידה מאוד הרבה. מה את משיטת היה? הרי אין סיכוי בעולם שתגיעי לשם, זה רחוק. מה אומרים חז"ל? באותו כתוב, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, ואז היא ראתה את התיבה, ואז תשלח את המטה. מה זה ותרד בת פרעה לרחוץ? אומרים חז"ל, שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, היא הלכה לטבול לגירות. זו הייתה בתיה בת פרעה. היא הלכה לטבול לגירות. שהיא טבלה לגירותה, היא הגיעה להשגה בתפיסה בבורא יתברך שאין עוד מלבדו. והיא אמרה, אם השם הראה לי את זה, שמראים לאדם, לא מראים לו משהו סתם. יראו לך משהו? זה נוגע אליך. יראו לך את זה? זה נוגע אליך. לא סתם מראים לאדם משהו. אם זה נוגע לי, מה השם רוצה בני? אני לא יכולה להגיע. טוב, אני אעשה מה שאני כן יכולה. מה אני יכולה? אני אעשה ככה. בשביל שאלו אותי, מה מגניגית? הושבתי את היד, לא הגעתי, מה אתם רוצים שאני אעשה? כשהיא הושיטה את היד שלה, אמר, את רוצה? את עשית את השתדלות שלך, עכשיו תורי. היד שלה, רבותיי, ניתה טלסקופית. היד מגיע עד לתיבה, מביאה את היד, אל תפחדו, לא נשאר ליד ארוכה, פתאום הגיע הביתה, תחיל לסובב את היד על זה של צינום חבש. לא, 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 היד חזרה לגודל הטבעי, והיא הלכה הביתה. שתבע שמו לעד, תראו מה שהולך כאן. מה התורה עושה למה יותר אותו? סתם? תדע לך בן אדם, תעשה את שלך. בעד קו שדרחמנה, למה לך? מהי דמפקידת עביד? אל תתעסק בחשבונות שמיים. אתה מצווה לעשות, תעשה. עם ישראל היו במצרים. תגידו לי רבותיי, היגיון אחד למיליון. היום אנשים, כמו שאמרתי, כרגע מפחדים להביא ילדים. איך אמר לי פעם מישהו, חכמולוג? נראה לך, אני אביא ילדים? איזה אחריות להביא ילדים? מה, צריך העיקר להביא ילדים, אחר כך לא יהיה להם אוכל, לא יהיה להם זה, יהיה... אני רוצה להביא ילד שישב טוב, ילד ש... אני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא בשמיים צוחק, איזה מפגרים יש שם. גג לילד המפגר. שוגע לגמרי. כשאתה תביא ילד, יבוא לך ישועה, יבוא לך פרנסה עוד. שהיה מן יורד ליד הדלת, היה יורד כפי כמות בני המשפחה. 10, כמות ל-10. 15, כמות ל-15. הוא נתן את המן. מי נותן פרנסה? אתה? כל ילד שבא מביא את כיכרו עמו, שזה השם נתן לאישה חלב להראות לך, אתה לא מביא אוכל, זה בא איתו. עם ישראל היו במצרים, היום אתה שואל אותי שאלה, תגיד להביא ילדים או לא, וואלה, נראה. פעם, אני מדבר איתכם לפני 30 שנה, אחרי שהתחתנתי, הייתי גר בפרדס קץ, והייתי הולך ככה להתאמן, היה שם מכון כזה בתוך המתנס, מכון של חרדים, שהיה יום שלנו, והיה שם, הייתי מתאמן, והייתי אחרי זה סאונה קצת, מקלחת. זה מרענן מאוד מאוד, והיה נותן לי הרבה כוח. פעמיים בשבוע. היה שם איזה אחד, אתה יודע, שם אנשים, זה שם גם חילוני. אומר לו, מה איתך, בן כמה אתה? אני 35. אומר לו, נשוי, מה פתאום? איזה, מה פתאום הוא עשה לי? כאילו שאלתי אותו אם הוא נוצרי. מה פתאום הגדול הזה? נראה לך? למה לא נראה לי? מה, אתה קוף? אתה בן אדם, צריך להתחתן. לא! אני בדעה. אני מת על בעלי הדעות. אני בדעה, שישמע איזה גאון יש לנו פה. אני בדעה. אמרתי לו, כן, מה דעתי דמור? מה הדעה? שבן אדם עד שהוא לא מסודר עד הסוף, עם בית עם הכל שלא יתחתן. אמרתי לו, תהיה מסודר עד הסוף, תמות, תיקבר, אז יתחתן. זה הכי מסודר. סיימת את התפקיד. רגע, אתה דפוק? מה, זה ככה צריך להיות? מה, תתחתן ככה? טוב, בסדר. היה אחד אחר, אומר לי משהו אחר. נשוי? כן, יש לך ילדים? מה פתאום? מה אתה, מה פתאום? אתה רוצה שיש לך איגואנות? יש לך ילדים, אתה מביא ילדים? לא! עד שאנחנו לא נהיה מסודרים, אין ילדים. אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. עכשיו השם רוצה לתת לך, ואתה לא רוצה לקחת. אתם יודעים, חז"ל אומרים שהשם אמר למשה רבנו, כשאני רציתי, אתה לא רצית. כשאתה רוצה, אני לא רוצה. שם כתוב, אסתר פה שמשה את פניו מהביט אל האלוקים. אז הוא לא רצה להסתכל. אחר כך שהוא ביקש, השם אמר לו, וראית, שאני רציתי, אתה לא רציתי. תגיד לי, מי הבטיח לך שאחרי שתרצה, תקבל? ומי אתה שאתה מתעסק בחשבונות שמיים? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה יותר גדולה, הרבה יותר מטורפת.
אני לא מדבר על ילד שנולד לזוג הורים בבית שהם עוד עובדים ומחיים. אתה נמצא במציאות של מצרים. ואשתך לא יולדת ילד אחד. כל שנה מביאים שישייה. אתם יודעים מה זה שישייה? היה פעם אחד הלך לבית חולים. אז הם יושבים ככה, אתם יודעים, מחכים, כל אחד מחכה שאשתו תלד, כמה גברים יושבים, אז יוצא הרופא אומר, מזל טוב, כן, אדוני, מזל טוב. נולד לך שמונה ילדים, שמינייה. אני מקריית שמונה, וואו, איזה יופי. אני מחמישה, נולדו לך חמישה. כל אחד, פתאום רואים אחד בורח, הוא אומר, מה, עזוב, אני ממאה שערים. עכשיו נולדת לו מהילדים, הוא יברח מהארץ, הוא ברח. היה גם רוסי אחד לפני כמה זמן, נתנו לו עשירייה, הוא ברח. לא נודעו עקבותיו עד היום הזה, לא יודעים איפה הוא. ברח! אתם יודעים מה זה שישייה כל שנה? 10 שנים יש לך 60 ילדים, אח שלי, יש לך קריה. אתם יודעים מה זה? וככה היה במצרים. כל שנה, כל 9 חודשים, 6. אני שואל את השאלה. אתה על ילד אחד חושב. אתה יודע שבמצרים הילד שלך נולד למציאות של עבד. עבדות מטורפת. העבדות שאתה מצרים זה משהו שאתה לא יכול לתאר בשכל שלכם. אכזריות שלא תתפס. והם ממשיכים להביא ילדים, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. היו יולדים רבותיי, ובני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו, במאוד, מאוד, 6 בקרס. ולא עושים חשבון. איך זה יכול להיות? הייתה להם אמונה מטורפת בבורא יתברך. למי? לנשים. בזכות נשים קצת קלט גלו מצרים. האבות היו קצת הססנים, והאישה הייתה מפתה אותו. תחת התפוח, הורתיך, שמה חיבלה את חיימך, שמה חיבלה לדעתך. מה היו עושים? תקשיבו מה מספרת בסכת סוטה. היו אומרים לך, בואו תראה, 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 תראה. אנחנו יכולות להביא ילדים. אבל מה יהיה איתם? זה בעיה שלך, עם ילדים שלך, לא שלנו. אתה ציווית להביא, אני מביאה. אתה תטפל בהם. תקשיבו טוב, מה הגמרא מספרת. היו הולכים הנשים, הולכות הנשים, שהיו מגיעים לחוגיות לחודש, שהיא מרגישות שהיא צריכות ללדת, הולכות למדבר. יולדות במדבר, לוקחות את הילדים, שמים על הרצפה, 6, שמים סט של 6, כמו נקניקיות, ריבונו של העולם, זה שלך, תראות. אתם יודעים, אתה בא למדבר, אתה רואה, סטים של 6, כל המסודרים. כל אישה באה, שמה הולכת. אומרת הגמרא, שמיים שומעים בחיות, מה זה? תראה כמה תינוקות, ריבונו של עולם, מה לעשות איתם? אמר לה, קחו אותם מתחת לאדמה. היו יורדים מתחת לאדמה, והיו המלאכים מאכילים אותם, דבש ויניקהו דבש מסלע, ושמן מחל משצור. ואתם יודעים מה זה הילדים האלה היו? בריונים. עכשיו כל פעם ביום, יש להם גם שמרטפים, מי זה המלאכים? צור! הילדים יוצאים מהאדמה, משחקים, סטנגה, משחקים כדורגל, משחקים כדורעף, משחקים 3 מקלות, משחקים. המצרים באים, רואים מיליונים של דוסים קטנים, רצים אליהם, וופ, נבלעים באדמה, עושים להם ככה, וופ, נבלעים באדמה. אלה באים, איפה הילדים? הילדים, באדמה, תחפש אותם. תראו מה הטמבלים האלה עושים, תראו כמה טמבל למי שלא מאמין באלוקים. היו הולכים, מביאים מאחרי שעה, באדמה, נכון? אז מאחרי שעה, אנחנו נעבור, שיתפוס להם את הראש. תגיד לי, מי אתה משחק? בורא עולם ייקח אותם לאדמה. תגיד לי, בן אדם יכול להיות בתוך האדמה, אני שואל. כן או לא? לא. זאת אומרת שהכל פונס. מה תביא מחרשה? הביאו מחרשה שנאמר, על גבי חרשו חורשים. מי זה על גבי? הילדים האלה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מכניס אותם יותר עמוק. האריכו למעניתם. מי שלא יודע מה זה מענית המחרשה, למחרשה יש את השפיץ הזה, היו עושים יותר ארוך. כנראה הוא יותר עמוק. תגיד, מה אתה חושב שאתה סופס בורים? תגיד, אתה סתום? והם נלחמים. הם הולכים, הילדים עושים, לא, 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 עוד פעם חוזרים, עוד פעם מחרשה, עוד פעם זה. אבל אתה אומר המדרש, גיל 13. כל הילדים יודעים מי זה ההורים שלהם, זה פלא. פתאום מגיעים הביתה, האישה ילדה כמה שנים, פתאום מגיעים הביתה, שלום אבא, שלום אבא, שלום, 6! מי אתה? מוישה, דוד, לא מכיר אותך. אני הבן שלך, אתה אבא שלי, נעים מאוד. מה אתם אומרים? איזה אמונה, מטורף! זאת אומרת, האמנת? השם טיפל לך בילדים, גם שמרטפים, לא צריך לשלם לנעמת ולא למנמת, לאף אחד. אין לך לשלם על מעון, שובה למעונך ושכון בבית מהווייך, לא צריך כלום. רק דבר אחד, אם אתה תאמין בי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תתן לי יד, אם אתה תגיד לי, אבא, רק אתה, אני לא מאמין באף אחד. רבותיי, תדעו לכם, גם השמיים הם לא יגיבו לישועות של האיש הזה. כל מקום, ועל כל דרכיך נוגה, אור. אתה יודע מה זה? הכל מאיר.
כל הבעיות מתחילות, רבותיי, מזה שאנחנו אומרים, מה אני אעשה? מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה לעשות? תתפלל. אני? אתה יכול לעשות משהו? אתה יכול לעשות משהו? גם אם תרצה, אתה לא יכול. אתה כזה קטן. אבל הקטן הזה יש לו הרבה כוח בכוח התפילה שלו. תתפלל, והשם יעשה. תן לו את העבודה. למה אתה צריך לעשות את העבודה? לשים את התיקים עליך. אשליך על השם יבך. קח את התיקים, קח את הכל, תפל בזה, אתה לא מכיר כלום, אני אצטער. עשה את זה, אתה עושה את זה הכי טוב. הוא איך הוא יעשה את זה. אשליך על השם יבך והוא יחלקליך. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. אל תנסה לקחת לעצמך אחריות, לא על מזג האוויר, וגם לא על הפרנסה שלך. אחריות הזאת תשאיר לבורא עולם. כמו שאתה יודע שהוא יחליט מתי יהיה גשם, ולא החזאי. החזאים האלה חזו לחשב ומדוחים. יש סוער מאוד, גשמים! יוצא החוצה, שמש עושה לך ככה. איפה הגשם? לא, הם התכוונו לזמן אחר. אנשים היום מאמינים, מה קרה לך? אמרו ברדיו. מה? אמרו שם גשם. הוא כבר הולך עם צעיף, עם מעיל, הוא בשמש, הוא סובל, אומר, לא, חזאי אמר, חזאי אמר. תגיד לי, מה שלך? באמת לא נורמלי. מה אתה מאמין בבני אדם? מפתח של פרנסה, מפתח של תחייה, מפתח של גשמים. רק ביד של הקדוש ברוך הוא יודע מתי להביא. אנחנו צריכים להתפלל לגשם. תראו איזה שנה יש לנו. קיץ. מטורף. צריך להרים עיניים למעלה. אם אדם לא יתפלל, מה יהיה? צריכים פרנסה, צריכים גשם, צריכים שיהיה לנו שנה גשומה, לא חס ושלום, שנה שכונה. תראה מה שנעשה, תראו איזה חום היה היום, זה לא אמיתי מה שקורה, זה לא מזוכר חורפים כאלה. וזו תקופה כבר אנחנו בפנים, אנחנו בכסלב. תראו מה שנעשה, צריך תפילות. הקדוש ברוך הוא, השם משמיים אל ארץ הביט לראות, יש משכיל דורש את אלוהים, יש כזה? יש מישהו ש... אבל, רק אתה מביא מים, זה לא מזרק החקלאות ולא... אתה מביא מים. כשאדם יבין ויכניס לראש שלו שיש רק אחד שיכול לעזור לו ולדאוג לו, אתה בפנים, בן אדם, אתה הרווחת את החיים שלך. אתה הרווחת, את הרווחת. נשים בוכות, מתחננות, ריבונו של עולם, אין לי ילדים. מה יהיה? הצער הכי גדול זה לאישה, יותר מן הבעל. היא בוכה, מרטיבה קריות לילה לילה. גברת, ומה היא עושה? בוכה על רמר מזלה. איזה תפוקה אני, איזה חיים יש לי, חבל שהיא נולדה, חבל שאמא שלה ילדה אותה, ארור היום שהיא יצאה מבטן אמא, כללת את יומה, ותגיד לי, במקום לבזבז אנרגיות על השטויות האלה, שלא ייתן לך כלום, תבכי ותתחנני להשם יתברך. ותדעו לכם, אין לכם מושג מה זה כוח של תפילה, של בכי. אנחנו עכשיו נכנסים לפרשת ויצא. רחל, יפת תואר ויפת מראה, ועיני לאה, רכות. מה זה עיני לאה רכות? אומרים חז"ל, נשרו לה הריסים. אתם יודעים מה זה בן אדם שנשר לו הריסים מרוב שבכה? אין ריסים. אתה רואה בן אדם בלי ריסים. אתם מבינים איזה כמויות של דמעות? כל הזמן הייתה בוכה שלא תיפול בחלקו של עשיו. ורחל מתקשטת, אני של יעקב. שתי בנים לרבקה. שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול, הקטנה לקטן. כל הזמן הייתה בוכה שלא תיפול בחלקו של זה. מה בסופו של דבר, רבותיי? רחל צריכה להתחתן עם יעקב, לגיל 12 שבטים. מי התחתן אותו בסוף? קודם כל לאה. למה? כי הייתה בוכה ומתפללת. רחל שהייתה בטוחה במה שיש לה ביד, לא התפללה. מי הביא את רוב השבטים? לאה! רחל? שתיים! מה? למה? אומרים חז"ל, היא התפללה והיא לא התפללה. אתם שמעתם את זה? זאת אומרת, רבותיי, שמי שמתפלל ידע לעצמו, דפקת בדלת, תצפה לתשובה. יש כאן בעל הבית. שהאוזניים שלו פתוחות לתפילות שלנו, בפרט שזה תפילה עם דמעות, שעדים עדו דנענו. לכן כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחת מאיתנו, כל יהודי, כל יהודייה, כל אדם בישראל ידע, יש אוזניים קשובות שבאמת שומעות אותך וממתינות, ולא רק שומעות, יש כאלה שומעים מחוסר ברירה, יאללה, נו, דבר, דבר. סיים, תעביר את המים. דבר, דבר. הוא מחכה רק תסיים, הוא לא שומע אותך בשביל לשמוע אותך, הוא שומע אותך, שומע אותך מיני נעימות. העולם שמח לשמוע אותך, וכל מילה הוא נהנה. אתם יודעים מה זה? ייחוד שמח. מתאווה לתפילתם של צדיקים. מתאווה. אתם יודעים מה זה מתאווה? לא, לא, תגיד לי איזה מילה. בוא נושא עולם, כן, כן, דבר, תמשיך. אני רוצה לשמוע כל מילה. הגמרא אומרת, דוד המלך בא מרות המואביה. למה קראו לה רות? לא קראו לה רות. קראו לה גילית. השם שלה היה, כשהייתה גויה, גילית. למה שינו לה את השם רות? לשם רות שהיא הייתה יהודיה.
אומרים חזל רות, שיצא ממנה דוד המלך, שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. אתם יודעים איזה מפחיד המילה הזאת, ריבהו? ריבה, מה זה מרווה? בן אדם היה צמא, ומשהו נתן לו לשתות. ריבהו, הוא הרווה את הקדוש ברוך הוא, כביכול הקדוש ברוך הוא היה צמא, והוא ייתן לקדוש ברוך הוא שירות משהוא ריבה אותו. יש עוד פשט שאומר, מה זה רות? רות שיוסיפה, אומר הגאון מבינה, הוסיפה רות מצוות. כמה היא הייתה חייבת בתור גויה? שבע. שבע ועוד רות, כמה זה רות? 606? 606 ועוד שבע, כמה? 613. זה רות. אבל צריכים לדעת. הלו! תדע לך דבר אחד. מי שדופק בדלת של הקדוש ברוך הוא, שיצפה לתשובה. אין דבר כזה שלא יענו לך. ואם לא היום יענו, מחר יענו. לא מחר, מחרתיים. אבל אתה עתיד יש מן התפילה. שכזו ושבוכו יזכה אותנו באמת להתפלל מקירות הלב, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר ויתפלל, שמלמד שיתפלל מקירות ליבו, יתפלל מקירות הלב, יתפלל תפילה זכה, תפילה עם אמונה בריאה, שאף אחד לא יכול לעזור לך חוץ מהקדוש ברוך הוא, ותפנה אליו בפנייה כזאת שאין עוד מבדו. ובעזרת השם, תפילות שלנו תקבלו ברצון. נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן ואמן.